אהלן, בוקר טוב, יום ראשון היום, מתחילים את 2021, סוף סוף אחרי הסופש, אני פה עם מסכה על הפנים, מסכת בוץ, שדוזר צמה לי כרגע, אני עורך את שפל, כמו שאתם רואים שם, נתן פה משתגע עם הרכב שלו, איך הוא אוהב אותו, הוא צריך איכשהו לנסות לתקן אותו, יש בית סוללות בפנים, צריך לנסות לשים סוללות, ואיכשהו לתקן את זה. פעם שעברה זה לא עבד, יכול להיות אני אצליח לפרק ולתקן. זהו, יאללה, מתחילים את 2021. אז יאללה, התחלנו! נפתח, נכון? באסה לנתן, שמתי פה על המגירת גופרו את זה. כך הוא לא יכול לפתוח, כי הוא שופך כל הזמן את הדברים משם. ועכשיו הוא כל הזמן מתעזבן שהוא לא יכול לפתוח את זה. באסה. אבא סגר את המגירה הכי מגניבה. אבל יש את זה. וואו. איזה ערפל היה היום, עדיין יש ערפל, צהריים ועדיין יש ערפל. יאללה, אני קופץ עכשיו להביא משלוח, הגיעו לי המדים שלי סוף סוף, איזה כיף, איזה התרגשות. ויאללה בלגן, המדים שלי של האייר סוף סוף סוף. הלונגבורד הזה הבאתי מאמסטרדם, מהמסיבת רווקים של ארקדי, אחלה לונגבורד, גל קיפש כזה, חולה עליו. גם הסקייט שלי, בדיוק הסוללה עברה תיקון, אבל אני כבר צריך לחשוב על סוללה חדשה. אבל אני אסוף אותו, נראה לי השבוע, שבוע הבא, ואז אני אחזור לחשמלי. גם צריך לתקן את הישן החשמלי, שהיה לי קטן בעיר. יאללה, איפה המשלוח? תגיד אהלן! אהלן! וואו! איזה מדהים! של אמרסון. זה חומר שהוא דוחה מים ובוץ וכאלה. אדיר! יאללה, בוא נאסוף את מי הרגע בזריז. שמתי מאונט של הגופרו לסקייט. נקווה שזה יחזיק ולא ייפול.
יש איזה סקייט כזה ששמים פה, הוא מגיע עם תוספת, ואפשר שילדים ישבו כזה, אני אשים פה תמונה, זה דבר אדיר, אז אני בעצם, אני רוצה למצוא איזה משהו כזה שאני אוכל להושיב פה את מיה, לחבר, מושב, להושיב ולסוע איתה. נכון מיה? אבא יש לך קסדה? קסדה? אין לי קסדה, אבל צריך קסדה. גם אני צריכה קסדה. כן. רוצה קסדה קטנה.